אצלם בלבנון. יש פה איזה שיעור בדמוקרטיה שהלבנון אומרים, אתם, האמריקאים, עושים שיעור בדמוקרטיה בעיראק, בואו תעשו גם אצלנו. מה שאתה קורא כל אחד, אדם אחד. יש 40% שיעים בלבנון. שיעים מחכים להם לזה שהם יפרצו. זה אחת הבלטות שרואים את עצמם. איראן מראה את הבחירות הללו כדמוקרטיות. רגע נדיר בחיי פוסטה. כן, כל הכבוד. חתולה טובה. מתיחה אפילו. כן, מותק. אוי, מותק. של הדמוקרטיה, כל השאלה כאן, אם באמת עיראק תספוג את הכללים